אז ראינו שהעבודה שווה ל-F דוט דלתא X, כלומר רכיב הכוח שבכיוון ההתקדמות כפול המרחק שלאורכו פעל הכוח. אם נחשוב על המקרה הפשוט ביותר, זה המקרה שבו הוא הכוח הוא בכיוון ההתקדמות, אז זו היא מכפלה הפשוטה של F כפול דלתא X. נחשוב על המשמעות הגרפית כרגע. נסרטט גרף של F כפונקציה של X, כאשר הכוח הוא כוח קבוע. הכוח הוא C, והגוף מתקדם מהנקודה X1 לנקודה X2. במצב כזה העבודה שווה ל-F כפול דלתא X, שווה בעצם ל-C כפול X2 פחות X1. שוב נזכיר, אנחנו מדברים במצב שהכוח הוא בכיוון ההתקדמות. כל הכוח בכיוון ההתקדמות של הגוף. מבחינה גרפית, C כפול X2 פחות X1 זה בעצם השטח שבין גרף הפונקציה לבין ציר ה-X, בין הנקודות X2 ו-X1. זוהי בעצם העבודה. אז אם אנחנו מעוניינים למצוא עבודה של כוח שהוא כוח קבוע, אנחנו יכולים לומר בצורה פשוטה שזה שווה לשטח שבין הכוח לבין ציר ה-X. מה קורה אם יש לנו כוח שהוא לא כוח קבוע? הכוח נראה באיזושהי צורה כלשהי, והגוף מתקדם מהנקודה X1 לנקודה X2. גם כאן כמובן, העבודה שהכוח מבצע על הגוף שווה לשטח שבין גרף הפונקציה לבין ציר ה-X. אבל איך נחשב במצב הזה את השטח שבין גרף הפונקציה לבין ציר ה-X? הרי כאן לא נוכל פשוט לחשב שטח של מלבן, כי הצורה הזו היא לא קו ישר. אז פתרון ראשוני, לחלק את השטח הזה להרבה מאוד טרפזים קטנים. ככל שנחלק ליותר טרפזים קטנים, אנחנו נוכל לומר שהפונקציה היא פחות או יותר קו ישר, ואז נוכל לחשב שטח שהוא שטח של טרפז, ונקבל בקירוב טוב את העבודה. ככל שנחלק למספר טרפזים גדול יותר, אנחנו נקבל ערך שקרוב יותר לערך שהעבודה שהכוח מבצע על הגוף. למזלנו, אנחנו לא צריכים באמת לחלק לטרפזים קטנים. אנחנו יכולים להשתמש באינטגרל. רגע, איך אינטגרל קשור לכאן? הרי אינטגרל זוהי הפונקציה הקדומה. איך נגזרת קשורה לשטח שבין גרף של פונקציה לבין ציר ה-X? אז נראה מיד. נסתכל על פונקציה כללית כלשהי, f כפונקציה של x. ונגדיר פונקציה g. הפונקציה g של x זה בעצם השטח שבין גרף הפונקציה לבין ציר ה-x עד הנקודה x. נתבונן בנקודה אחרת קרובה, x ועוד דלתא x. אז השטח עד הנקודה x ועוד דלתא x זה g של x ועוד דלתא x. אנחנו עדיין לא יודעים איך למצוא את g, אבל אנחנו יודעים איך להגדיר אותו. נסתכל מהו ההפרש בין g של x ועוד דלתא x ו-g של x. g של x ועוד דלתא x פחות g של x זה בעצם השטח שנמצא ביניהם. כלומר, השטח שבין גרף הפונקציה לציר ה-x, בין x ועוד דלתא x לבין x. במצב שבו דלתא x שואף ל-0, הערך של הפונקציה בנקודה הזו הוא f של x, ולכן הגובה הזה הוא בעצם f של x, ובמידה ודלתא x שואף ל-0, אנחנו יכולים לומר שהקו הזה הוא פחות או יותר קו ישר, אנחנו מקבלים כאן f של x כפול דלתא x. נחלק את שני הצדדים בדלתא x, וקיבלנו מצד שמאל בעצם נגזרת של g. כלומר, אנחנו עדיין לא יודעים מהו g, אבל נגזרת של g לפי x זה בעצם קצב השינוי של g או השיפוע של הגרף של g כפונקציה של x שראינו בתחילת הקורס, זו בדיוק הגדרת הנגזרת
מה שכתוב כאן זה dg ל-dx שווה ל-f של x. כלומר, השטח עד הנקודה x, שהוא הפונקציה g, היא בעצם פונקציה שכאשר גוזרים אותה מקבלים את f. כלומר, אם אנחנו בעצם מעוניינים למצוא את השטח, אנחנו צריכים למצוא את הפונקציה הקדומה. עבודה שווה אם כך לאינטגרל בין x1 ל-x2 של f dx. מה יש לנו כאן? יש לנו כאן את השטח בין x1 ל-x2. הדבר הזה שווה ל-g של x2 פחות g של x1. וזו בעצם הפונקציה הקדומה של f כאשר אנחנו מציבים בה את x2 פחות הפונקציה הקדומה של f כאשר אנחנו מציבים בה את x1. זה בדיוק לבצע אינטגרל. אם אנחנו רוצים למצוא את השטח בין x1 ל-x2 לגרף הפונקציה, אנחנו נבצע אינטגרל של f dx בין x1 ל-x2. נמצא את הפונקציה הקדומה, נציב בפעם אחת את הגבול העליון, כלומר את הערך של x2, נציב בפעם שנייה את הגבול התחתון, שזה הערך של x1, ואז קיבלנו בדיוק את השטח שבין x1 ל-x2. וזה הקשר בין אינטגרל, נגזרת ועבודה.